לא ראש הסניקים אני עושה. שלום שלום. אני הרב בלוי. אתה הרב בלוי, מה אתה חפש פה? באתי לבית מדרש. יש לך בית מדרש בבני ברק? לא, יש לי גם בתי מדרש פה, אם אתה לא יודע. אין לך פה כלום, אתה פה, שום דבר אין לך. יש לי פה... היום שאני אחליט, לא יהיה לך פה כלום, שמעת? אתה תחרר פה מלחמות, קח את החלטה לבני ברק, שם תשבור אותו שכל המלחמות שאתה עושה. לא פה. אחרת באמת, תביא לך פה הרבה נזק משהו תועלת. אני המון שנים בפתח תקווה. לא תהיה פה ברגע שאני אחליט. אני 45 שנה בפתח תקווה.